הנה, יהודית הגיעה. טוב, סיפורים מהסף. אני מציע לנסות לחפש דברים שאתם זוכרים מהזיכרון שלכם בתקופה שהייתם חניכים. קודם כל שלנו הוא היה רק מורה ריאלי. הוא לא היה מורה אומני. יוסקה היה אומני. אבל הוא היה מחנך. אני אומרת שעזרא היה מאוד חשוב לו הצד החברתי, מעבר לצד הלימודי. אני לא זוכרת שהוא כל כך עמד על הנושא הלימודי שמצטיין בו. אני דווקא זוכרת שהצד החברתי היה יותר משמעותי בעיניו. אבל אני זוכרת שיחד עם זה, יחד עם זה שהצד החברתי כן היה משמעותי בעיניו, היו אצלנו המון מדרגות בתוך החברה. מדרגות של ילדים שירגישו פחות כאילו חשובים וכאלה שהם יותר חשובים. ונדמה לי שעל זה לא כל כך הצלחנו להתגבר, על הפערים החברתיים. אני, מצבי היה תמיד טוב, אז אני לא יכולה להגיד שסבלתי מזה. אולי גם בגלל המראה, בגלל כי לא הייתי איזו חכמה גדולה. אבל הצטיינתי בדברים אחרים, אז ידעתי לשיר, ותמיד הייתי פותחת את השירה בטיולים ובאוטובוס. תמיד שהיה צריך לשיר עמוד דרורה. נכון? לוי. זה נכון, אבל בגללי דרורה לא קיבלה סמל בוגרים. נכון. ומירי לא שכחה את זה עד סוף חייה. כי אני אמרתי שהיא הולכת עם מכנסיים שחורים ורוקדת ריקודים סלונים. סלונים אני לא יודעת, אבל הלכתי, אני ביקשתי את אמא שלי שתסבע לי את המכנסיים לשחורים. וצבעתי את המכנסיים לשחורים, ואני צפצפתי על כולם, ולא היה לי אכפת שום דבר. זה נכון, היא עשתה מה שהיא רוצה. אני חושבת שמה שבאמת מאוד אפיין אותו זה היכולת שלו לתת לנו הרגשה שאנחנו קבוצה, ויש לנו כוח, ואנחנו יכולים לעשות הרבה דברים. בוא, הזיכרון הראשון שלי מעזרא, זה כשעוד לא היינו, הוא לא היה מחנך שלנו. סטלין מת. הסעיקו את כולנו ולא ידענו מה, היה חשמל באוויר. הזעיקו אותנו לכיתה של אלון. היינו בכיתה ח'. הגענו לכיתה של אלון, ישבנו בשקט, כולם הרגישו שמשהו מחריד קרה. אסון קרה. ועזרא נכנס, הוציא את המטפחת מהכיס, ניגב את הדמעות, והודיע לנו שאב העמים נפטר. זהו? שמש. אז זה הזיכרון הראשון. שמש העמים. שמש העמים. זה הזיכרון הראשון, זה מכיתה ח'. אני זוכרת שבכינו. אני לא זוכר שבכינו. בכינו. מה בכינו? עולמנו נפל יותר משל הדמוקרטיה עכשיו. לא כאלה. הזיכרון השני, זה כבר שעזרא היה המורה שלנו, ודרך אגב, כך הוא גם היה פותח בשיחות הקיבוץ. כשהוא היה פותח שיעור, ואמרתי, הוא היה מורה למקצועות ריאליים, אז הוא היה מתחיל בטון מונוטוני, שקט כזה, אבל תוך כדי השיעור הוא היה מתלהב בעצמו, ואז אנחנו היינו מתלהבים יחד איתו, ובסך הכל הוא היה מורה מצוין. מצוין. הוא גם נחשב כמחנך החזק במוסד. הסיפור של אלון, עזרא בא עם השורקית, אלינו הייתה משמעת, אבל פחות. עם ניר הוא היה חבר, ולחציו הוא הביא עוגות. אז אחות שלי אומרת שהוא לא הביא שום עוגות. ולאלון הוא לא בא עם השורקית, אבל בערך, לא בערך, מערכת היחסים בין המחנכים והחניכים, אז בהתחלה הייתה הרבה יותר משמעת, והמשמעת פחתה על ציר הזמן. אני לא זוכר כל כך הרבה דברים מעזרא. אני הייתי ילד גולה, שבשלב מסוים הגעתי מחוץ לארץ,
אני הגעת... הגעת, היית בן חמש. בן חמש. נכון, אבל הייתי עם אסף של יהודית, היינו הולכים אליהם, כי ההורים שלי, האמא שלי לא הייתה פה, הייתה קצת, והלכה תכף לעבוד בבית חולים בחיפה. סך הכל, אני הייתי תלמיד טוב, אז לא היו לי בעיות מיוחדות. אני יותר זוכר את רבקה בתור המחנכת שלנו, שהייתה יותר אמאית, יותר זה, וטיפלה. אני זוכר שבזמן הלימודים, אני לא זוכר באיזה כיתה זה היה, אבא שלי נהרג במלחמה, בפרטיזנים, והתברר שיש איזה... שמצאו אחד שהיה איתו ברגע שהוא נהרג, ואז היו לו כל מיני מסמכים ותמונות ואותות שהוא קיבל, ואז נסעתי עם אמא שלי לחוץ לארץ, לשבועיים, משהו כזה, ונפגשנו עם הקצין הזה, היוגוסלבי, וראינו וזה, וזה היה איפשהו בחופש הגדול, ואיך שחזרתי, פתאום ראיתי שהקבוצה שלנו נורא גדלה, הצטרפו בחופש הזה איזה ארבעה ילדים חדשים. רגע, יהודית, את רוצה לומר משהו? הגעתי בשנת 62 לשער עמקים, ועזרה העמיד אותי ואת אסף בשיחת הקיבוץ, ואמר, שניהם מתאימים, ושהקיבוץ יחליט מי מהם יוצא ללימודים. לא, איך עזרה הסתכל על פתקים שעברו מאחד בשני בשיעורים? היה דבר כזה אצלכם? מה היה? פתקים שברו, אתה פותק מעביר לאופק. היו פתקים, בטח שהיו. לא היו. היו, אני זוכר פתקים. אבל לא מי יודע מה, היו כותבים פתקים מדי פעם. אתה עברת פתקים לאיזה בנות? לא לבנות. סתם, להעביר מידע. בנות? מה פתאום בנות? מי מדבר על בנות בכלל? בגיל הזה אני הייתי צעיר, גייסתי בגיל 17 וחצי. לא, לבי אני חושבת היה מאוד עם הרוח של עברתי. גם לבי מאוד הקפיד על הכללים, מה שחשוב, מה שנכון, ועשה לנו את המוות. מי עשה את המוות? אתה? אני, כן.